כן, בואו נראה את השאלה הבאה. נתונה לנו מקבילית A, B, C, D, ואומרים לנו שהנקודות K, L, M ו-N הם אמצעי הצלעות האלה. אמצעי הצלעות של המקבילית. נמצאות בדיוק באמצע, כלומר, אם הן נמצאות באמצע, הן חלקות אותה לשתיים. אחד. עכשיו, צריך להוכיח ש-K, N, M, L זו מקבילית. עכשיו, במקרה הזה של השאלה הזו, אני הוכיח שזה מקבילית על ידי זה שאני הוכיח שיש פה שתי זוגות של צלעות נגדיות שוות, רק שוות, לא מקבילות. אני הוכיח שהן שוות. אני הוכיח ש-KL שווה ל-MN וגם KN שווה ל-ML. אם הוכחנו דבר כזה שיש פה שתי זוגות, אחת, שתיים, ששוות ביניהם, אז הוכחנו שזו מקבילית. האופציה השנייה, היא לא קיימת בשאלה הזו, להוכיח שזוג אחד, נניח זה וזה, גם שווה וגם מקביל. גם שווה, חייב שיהיה שתי תכונות. אז במקרה של השאלה הזו אני הוכיח שהצלע הזו והצלע הזו נגדיות הן שוות, וגם זו, הנגדיות האלה, שוות. איך אני אעשה את זה? אני אחפוף את המשולש הזה עם המשולש הזה. ואם הם משולשים חופפים, אז כמובן ש... הצלע הזו תהיה שווה לצלע הזו. בואו נראה איך הם חופפים. זווית B שווה לזווית D. למה? אלה זוויות נגדיות במקבילית A, B, C, D. זוויות נגדיות במקבילית שוות ביניהן. אז יש לנו פה זווית וזווית ששוות ביניהן. עכשיו, בואו נראה KB. למה הוא שווה? הוא שווה ל-AB, לכל זה, חלקי 2. כן? כי אמרנו K נמצאת באמצע, חוצה. אז הוא שווה ל-KB שווה ל-AB לחלק ל-2. פה, DM למה הוא שווה? ל-DC לחלק ל-2 גם. M זה האמצע, אז DC לחלק ל-2. יפה, אז זה שווה AB לחלק ל-2, זה שווה DC לחלק ל-2. אבל מה אנחנו יודעים? ש-AB שווה ל-DC. ולמה AB שווה ל-DC? כי צלעות נגדיות במקבילית שוות ביניהן. ABCD זו מקבילית, ולכן AB שווה ל-DC. אז אם AB שווה ל-DC, אז כמובן ש-AB לחלק ל-2 שווה ל-DC לחלק ל-2. ולכן DM שווה ל-KB. את אותו דבר אני אעשה פה. BL הזה, כן, BL ו-DM. אני אראה שהם שווים. BC שווה ל-AD, כן, BC שווה ל-AD. אז BC לחלק ל-2 שווה ל-AD לחלק ל-2, כמובן. עכשיו, DM שווה ל-AD חלקי 2, ו-BL שווה ל-BC חלקי 2, ולכן BL שווה ל-DM. סך הכל קיבלנו משולשים חופפים. זה חופף לזה. למה? יש לנו צלע, זווית, צלע. צלע, זווית, צלע. אני מראה את זה בציור, בציור רואים את זה די טוב. בואו נראה. הצלע הזו והצלע הזו שוות, נכון? אז גם החצאים שלהם שווים. אז זה חצי שווה לזה חצי שווה לזה חצי שווה לזה חצי. אותו דבר פה, BC שווה ל-AD. אז כמובן, אם הם שווים ביניהם, אז גם החצאים שלהם שווים. זה לחלק ל-2, הנה, 1 שווה לזה, ולכן גם זה, החצי של זה שווה לזה, שווה לזה, והם שווים ביניהם. ומאוד קל לראות את החפיפת משולשים דרך הסימונים האלה. אז הוכחתי ש-KL שווה ל-MN, יפה. עכשיו צריך להוכיח ש-ML שווה ל-KN. איך נעשה את זה? נחפוף את המשולש הזה עם המשולש הזה על אותה דרך, אותו עיקרון. הנה, הצלע הזו שווה לצלע הזו, הצלע הזו שווה לצלע הזו, וזווית C שווה לזווית A, כי זוויות נגדיות ומקבילית שוות ביניהן, ו-A, B, C, D זה מקבילית. זווית A שווה לזווית C. סך הכל קיבלנו משולשים חופפים על סמך המשפט צלע, זווית, צלע.
סלע, זווית סלע. אני רק אחזור שוב, למה זה שווה לזה? עוד פעם, BC שווה ל-AD, כי זה צלעות נגדיות במקבילית שוות, אז גם החצאים שלהם שווים. ו-CL הוא חצי של זה, AN הוא חצי של זה, אז זה שווה לזה. אוקיי? אז הוכחנו KL שווה ל-MN, הוכחנו ש-ML שווה ל-KN, וכאן נובע ש-DNA, איפה זה? ש-KL-MN זה מקבילית, למה? יש לו שתי זוגות של צלעות נגדיות שוות. וזה מספיק להוכיח שמרובע הוא מקבילית. אם מוכיחים זו וזו שוות, זו וזו שוות, אז זה מקבילית. זה הכל, אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אעלה את הפתרון כבר באותו יום. מי שצופה בסרטון הזה והוא לא נמצא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאתר, לצפות בתרגילים ולהשאיר שאלות בתגובות למטה. אז להתראות וכל טוב, ביי.